שלום, שמי ליאו רויטמן, אני מוזיקאי, נגן, מלחין ומעבד, והכלי הזה שאתם רואים כאן, שמו בנדוניון. ועם הבנדוניון יש לי תוכנית שנקראת הרצאה ונגינה על מוזיקת הטנגו. אני משלב קטעי נגינה עם הבנדוניון, של טנגו עם מכל מיני זמנים. בהרצאה אני מציג תיעוד של תזמורות טנגו, זמרים חשובים, רקדנים, דרך קטעי וידאו ואודיו. התוכנית היא מאוד קלילה ומיועדת לקהל רחב, אז אשמח שתזמין אותי.